אני בווייפי שלך. אח שלי, אנחנו כבר... אורייט. שלום רוני אמציה, ברוכה הבאה. את הראשונה שהצטרפה ללייב שלנו. וואי. אנחנו מברכים אותך בשם צוות ההפקה ושלל הצופים. ברוכה הבאה חברים, חברות, ללייב. אני שמח שאתם פה. איתי אורן, אורן רונן, האחד והיחיד. ואנחנו כאן כדי להעביר זמן משותף, לדבר, לשמוע אתכם, לשיר קצת, להיזכר ברגעים מסתרות. אני אסגור את החלון. אז טוב, אני חושב, רק שתדעו שאנחנו, אני חושב שזה פעם ראשונה שהפעלנו שנינו בעצמנו לייב, כן. באינסטגרם. אני מקווה שעשינו את זה נכון. יש מצב ש... שאנחנו מתעה, אנחנו רוצים לבקש מכם סבלנות, איפוק, ובעיקר ללכת איתנו. כן. אולי אני חושב שאני רוצה להעלות את אחד מהחבר'ה. בוא נראה איך עושים את זה. הנה, אוקיי. אז תבקשו ממני להעלות, הנה. אופה. רונה, בוא נראה אם אני מצליח להעלות את... אוקיי. יש פה הרבה בקשות, הנה אוקיי. רונה גליק. בוא וואי, זה ממש כאילו... עשה זאת, זה כמו עשה זאת בעצמך של תכנית הרוח. ממש. רונה גליק, האם את איתן? שלום. אני רואה שעשית שפתיים. רגע, זהו, חיבית את הפילטר. מה נשמע? או, הנה, חזר. יפה. בסדר. השפתיים זה מאימא והעיניים זה מאבא, איך זה עובד? הופ, רונה. רונה עזבה אותנו. רונה שלי רונה. רונה אותך אוהב, אבא אלה ישובה, עם גלים בלב. טוב, רונה, אני מצטער, אני אנסה רגע לראות, אני לא חושב שאני אצליח למצוא אותך שוב. זהו, הצוות איתה, מסמסים לי פה שאני חושב מלא. עכשיו אנחנו, יש לנו פה ממש רעיון לסדרה חדשה, מחפשים את רונה. בעונה הראשונה, תובל ורונה עלו ללייב, ואז רונה נתקע. הנה רונה. יס. רגע. רונה גליק, רונה גליק, הנה רונה גליק. אני חוזר אלייך. אני מבקש ממך, בלי פילטרים, אני רוצה לראות אותך כמו שאת. בבקשה. או. שלום. בנות, מה נשמע? בסדר. מה קורה? מאיפה אתם מדברות איתנו? אנחנו מאוד השרתים. נחמד. ומה, איך אתם מעבירות את הזמן? יש לנו זומים, כאילו עכשיו גמרנו איתם. מפגשים עם חברים. כן. מגניב. ואיך המרגש? כבר שבוע שעשתים בתוך המלחמה הזו? קצת מפחיד, וגם יש לנו חברה שהיא חטופה. אז זה קשה. אבל... קשה. מתחילים להתמודד. אתן אחיות? חברות? חברות. חברות. תראי אותך, מי זאת? לא, לא. רונה. מי מתחבט? תמר? רונה. רונה מתחבט? רונה מתחבט, רונה, כמה חיפשנו אותך? תגידו, יש... מה, תספרו קצת, כאילו, מה... על איזה סדרה או סדרות גדלתן? גדלתי. לא, לא גדלתי, אבל... אני את האמת החממה. אבל גם ראיתי גאליס. רונה, אין קליטה, רונה, אין קליטה, אני לא שומע אותך. אוי, אני לא... אוי, סליחה, רואי. אבל גם גאליס זה ממש טוב. אוקיי. יש מקום, אפשר לאהוב את כולם, זה ממש לא... גאליס הסדרה בבחן נושמאית, לא ראיתי בכלל חממה. אני ראיתי
הייתי צעיר. ומה שמך, חברה של רונה? אילה. אילה. מגניב, טוב, רוצות להגיד משהו פה לכל החבר'ה שאלו? יש לכם איזה מסר לאומה? אמן. שמרו על עצמכם. טוב, אני מקווה שהזומים מהבית ספר לא נטישים מדי, שאתם מצליחים ככה לחשוב קצת על דברים אחרים ולראות את החברים. בנות, נראה לי שננגן שיר ראשון, ברשותכם. נראה לי שרמזתן על אופציה מעניינת. אז אני אגיד לכם ביי, ותודה שעליתם. ביי. ומחבק אתכם מרחוק. אוקיי, אתם מוזמנים להצטרף בבית? אני אשמע אם הצטרפתם או לא. אם אתה רוצה לברוח והכל נראה הפוך, יש מקום בו תראה אחרת את כל הצבעים שרק תחלום. אם החיים הם מנהרה של חושך כמו חידן שאין לפתור, קדימה בה תסתכל קדימה, העולם יראה לך דרום. תמיד תזכור ישנו מקום, אתה לא לבד. רק אתם, רק אתם, מיו... למה? אני לא שומע אתכם, מה קורה? מיו... אורן רונן, המלך. טוב, חברים, אנחנו נעבור לאורח או האורחת הבאים. אתם מוזמנים להגיש בקשות. בואו נראה. מי זה פה? מי זה כאן? בואו נדבר עם... אני מרגיש את זה. אוריאל כדורי. אחד והיחיד. אוריאל, אם אתה שומע אותנו, זה הזמן לעלות. תאשר. תאשר אותי בפייס. זה הזמן ללייב. אוריאל, מה קורה? טוב, נעבור ל... לא. לא נורא, לא נורא. כנראה עסוק. בוא נמצא מישהו אחר שיעלה אלינו. רגע, חבר'ה, מה קורה? איך אני... תגישו בקשות. תגישו בקשות, ואז זה פותח את ה... כן, אני לא... אני רואה וייב, אבל לא, אני רוצה להגיע לבקשות שלכם. ולהם... אולי זה... זה, אולי זה פלוס לזה, כן. נראה לי? לא. כן. לא, לא, זה בנות. הנה. אוקיי. או,
אנחנו נעלה את ניקה. ניקה, ניקה, ניקה. אם אתם, יש לכם שאלות, יש עוד דרך שאני יכול לשמוע את השאלות שלכם או לראות אותן, לקרוא אותן, אתם יכולים לכתוב. ואז שאלות מעניינות, נבחרות, שיעשו לי את זה, אני אפילו אולי, אולי, אענה עליהם. אני לא מבטיח כלום, אבל אתם מוזמנים לנסות. טוב, אז ניקה לא קיבלה את בקשתנו ככל הנראה, ואנחנו נעבור ל... בואו נראה מה קורה עם יהב. יהב מרגלית, קיבלתי את בקשתך. אז את מוזמנת לעלות ולספר קצת מה שלומך. אופה! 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 שלום! מה קורה? וואלה, מה איתך? למה אני לא רואה אתכם? ביזיון, אין לי מושג. בנות! אנחנו רואים גם אותנו. בנות, אני בלייבי טובה על שפיר. אלון. מה קורה? את רואה אותנו? כן. אימא, למה קורה? אבא לב בסדר. לא, איך אני מתרגשת, אתה יודע שאני מעריצה שלך? תודה לך, איזה כיף. מאיפה את מדברת? כן, אני מעריצה שלך מהשמינייה וגליס. תודה רבה. איזה כיף. הנה, זה החיות שלי. אנחנו מחיפה. חיפה, מה זה? באיזשהו סטודיו? מה זה החוטים האלה מאחורה? לא, זה החדר שלי. מה זה, מין לוחל חלומות כזה? כן, זה לפני שנתיים, האמת. אז רגע, אתם מחיפה. כן, הייתה אצלנו אזעקה פעם אחת אפילו. נכון, אני זוכר. מה, אתה חושב בחיפה? איפה אתה גר? אני עכשיו גר ברמת השרון. ויש אצלכם אזעקות או לא? יש, כן. ואז יורדים למקלט. כמה אזעקות היו אצלכם? וואו, אני לא יודע בספר. וואי, תקשיב, אני מעריצה שלך מהשמינייה. תודה, תודה יער. שזה כזה קצר, וואי, איזה כיף. גם התרגשתי שביצאת עכשיו את השיר הזה של גליס. תגיד לי, מה השיר של השמינייה? את השיר של השמינייה, את אוהבת? זה הסדרה האהובה עליי. השמינייה זה הסדרה האהובה עליי. מה דעת אפשר לנגן את השיר של השמינייה? כן, כן. אפילו הייתי בלייב שלהם לפני כמה ימים. הם עשו לייב, ייחוד, בזום. היום כל אחד עושה לייב ממש. למה לא הצטרפת? זה בחיים לא עשתה לייב. שאלה טובה. אבל יום חמישי יש לך לייב של גליס, אז את מוזמנת. כן, כן. סיום, איך אני מתכבושת. אז מה, אז איך מעבירים את הזמן בחיפה עכשיו, בתקופה הזו? לא יודעת לראות סדרות. ואת עם החיות שלך או חברות? לא, הן החיות שלי הקטנות, אנחנו שש אחים. וואו, אז לא משעמם. זה לא, לא. כל אח גר במקום אחר. אמא אבא ואמא, אתם שמינייה? מה? אמא אבא ואמא ביחד מוסיפים, אתם שמינייה, אתם יכולים להיות השמינייה. לא. טוב, יאללה. לא חשבתי על זה, אתה גאון. שאנחנו ביחד, המשפחה שמינייה. אנחנו נשמע לכם את השיר הבא. את השיר שיר איזה. את השיר של השמינייה. אז רגע. אמא, לא, רגע. הבוקר, נו, יו, אימא. איך אני אומרת? איך אנחנו אומרים שלום? איך אני מוריד אותך מהלייב? לצאת מהלייב? כן. אוקיי. ביי. ביי. אורייט. זה לא הולך להיות פשוט, אמרתי. אל תגידו שלא. יש דברים
שאתם לא יודעים, זה לא הולך להיות משחק ילדים. ברגע אחד החושך מגיע, ואין זמן לעצור, אין זמן להגיע. החיים לפעמים מפחידים, כמה קל לשכוח שאתם נעלים. אז עוצמים עיניים, נותנים ידיים, וקופצים ישר למים. הבוקר קמנו לעולם אחר, מה שהיה כבר לא יהיה יותר. אורייט. רינה גנור, נבחרת, עלית. עלית בהגרלה, האם את איתנו? כן. שלום ל... איך היית פה, לא הייתם עליי, אם זה בסדר שנייה. מה קורה? רינה. רינה, איתן! רינה, הכל בסדר? לא. את נראית כאילו הדלקת את המסך וראית מפורסם. לא, אתה מה? אני איתי אדם, את שואלת, זאת לא כזאת, זה אני. מה קורה? שלום, שרי. בסדר. שיער שלך נראה, לא צריכה לסדר אותו. איך אתם? מאיפה אנחנו מדברים? איפה את נמצאת? ירושלים. ירושלים? בבית שלך? כאילו בבית של ההורים? ההורים. כן, מגניב. ובת כמה את? עוד מעט 15. איך עוברים עלייך בימים? ממש קשה, אבל ביחד עם משפחה, וזה עובר טוב. יופי. ויש לך הרבה אחים, אחיות? מה המצבך? אני ועוד שתי אחים. מגניב. וכולם ביחד בבית, או שהם מסתובבים? זה מסובך, אבל כן, ביחד. ותגידי, איך את מעבירה את הזמן? מה עוזר לך כזה להירגע ולהרגיש יותר טוב? כזה, בעיקר עם המשפחה, חברים, עשינו ביחד כזה, יותר ביחד עם המשפחה לכולם. וכזה, גם יש הרבה את הזומים בבית ספר הזה. ואיך זה, את מצליחה ליהנות מזה? לא יודעת, מצב קשה, אי אפשר יותר מדי לשמוח. לא, אבל הזומים האלה של הבית ספר, שפתאום פוגשים את החברים וזה דרך המסכים, זה, איך זה בשבילך? בסדר. כן?
תגידי, יש לך איזה, שאם אנחנו כבר בהזדמנות הזו, יש לך משהו שאת רוצה לשאול או להגיד? שכולם יהיו בסדר, ושכל החיילים יחזרו מהר, ויהיה טוב. ותודה, אני מתה עליך, אתה יודע שעוד כמה. מתה עליך גם. אני ראיתי. תודה, מצטרף לעיקורים שלך. ראיתי אותך מלא. מה זה? פגשתי אותך מלא פעמים, אין מצב אתה זוכר, אבל פגשתי אותך כמה פעמים. אה, זה כיף לי. למדתי משחק עם ליאור כהן, כמה פעמים. מגניב, אז בטוח התראינו. טוב, אז רינה. שיהיה המשך ימים שקטים ונעימים ובטוחים. ביי. ביי, תודה רבה. איך רוצים? רגע. אנחנו קחי את הזמן. תודה רבה. טוב, לינה עזבה אותנו. כן, בוא נעלה עוד מישהו. אם יש לכם שאלות או דברים שהיה מעניין אתכם להגיד, זה זמן טוב לחשוב עליהם. בוא נדבר עם... נועה? נועה את איתנו? שלי או נועה? זה מתאים לכל השם, כמעט כל השם. אורייט. אוקיי. אז נועה לא איתנו, בסדר. אבל אולי... אולי... אחי נועה? אחי נועה. שלום, היי שיחה מוקלט, אחי נועה! מה קורה בנועות? שעפת את זה קצת? מה קרה? וואי. מישהי התיישבה את הריב שלוצים? מה קרה? מה קורה בנועות? איזה התפקשות, איזה כיף. אנחנו שוחקים פלטות. מה זה? אנחנו כל הזמן... בבקשות, ואף אחד לא מצרף אותנו. איזה, אין, אנשים, אני אומר לך. כן, וואי. אני לא יודעים מה הם מפסידים. מה, איפה אתם? אני מתות עליך. השפילה שגם אני ראיתי שמינייה. יופי, שמח אותי. איפה אתם, מאיפה אנחנו מדברים? כן, ששרת, שרתי גם. טוב מאוד, שמעתי אגב. איפה אתם גרות? מה, איפה אתם? שדיילן, זה מושב בצפון, ליד טבריה. ליד טבריה? איזה מושב, איך הוא נקרא? שדיילן. שדיילן? כן. וואי, בטח יפה שם. לא, כזה. אתם פשוט רגילות. אתם פשוט רגילות. אם אני יכולה. תגידו, איך קרה לראות את הזמן? זומים. ביחד. וביחד. נשמע כמו מתכון... האמת שזה דומה, אנחנו יכולים להגיד אותו דבר. זומים וביחד. כן. אתם מצחיקות אחת את השנייה? כן. איך דומה? אז בנות, אתן צריכות מופע נראה לי. סליחה. אני מבקש מכן, אנחנו פה בזום מאוד מכובד. סליחה. רגע, אבל את מי אני לא רואה בעצם? שלום. אז מה שמות אחי נועם ו? רננה. ובנות כמה אתן? 14. ובעצם מתחילת המלחמה הזאת הם נשארתם במושב? כן, כן. אתה יודע כאילו שאנחנו בזום איתך במקום עם מורה. כאילו יש לנו שיעור עכשיו. אז יש לנו כאילו... הגרזתם למורה? לא. אם נתחלנו בסדר. בואו נעלה את המורה על הזון. יש לנו את המורה על הזון, אנחנו מעלים אותה. איזה שיעור פספסתם? כללי כזה? זה כזה שיעור של הכיתה כזה, עם המורה, עם המחנך. טוב, אז אני רושם לכם חיסור. תגידו,
מה, במה, באיזה סדרות אתם אוהבות לצפות בדרך כלל? מה... בגאליס, בשמינייה, באליפים, הכל. החממה. אז אתם עושות עכשיו מרתונים? ראיתי אותך בכפולה. מגניב. ותגידו, יש איזה שירים שאתן שומעות עכשיו, שאתם כזה מנחמים אתכם, עושים לכם כיף? לא, שקט. סדרות. רק שקט. שקט וסדרות. עומר אדם. עומר אדם, נו, ברור. כן. רגע, ותגידו, מה כאילו, כשאתן כזה רוצות לאכול משהו מנחם כזה, כזה, להעביר את הזמן, מה אתן עושות, מה אתן אוכלות? חלב. קורנפלקס. איזה קורנפלקס? רגיל. הצהוב? או קריות, או קריות. תשמע, קריות? קריות זה חיים. אבל אז תקשיב, אני חושב שאין בעולם קורנפלקס, שזה עוגות צפות בתוך הלם. נכון. אנחנו אוכלים עוגות קטנות, קריות, זה עוגות. כן, אבל זה טעים. בתוך הלב. אבל זה טעים. כן, אבל תבינו, אנחנו... זה לא קורנפלקס, זה... בסדר. עוגות. אבל זה טעים. עוגות. אין לכם. אני מסכים. האמת שגם לערבב את הקריות עם הקורנפלקס. כן, כן. ולדוג אותם, זה הכי כיף. ואז את שמה את הקריות עם הקורנפלקס, ואז אוכלת רק את הקריות? כן. נו. ואז... כן. בסדר. גם דג את העוגה. אתה מתאמץ. כן. אבל מה אם הקורנפלקס הוא נעלב? אוכלים גם אותו בסוף. אוכלים אותו בסוף עם החלב שנצבע בחום. כן. אז בנות, כיף שעליתם. יו, ממש כיף. ואנחנו ננגן לכם עוד שיר. את החולמים ראיתם? כן, כן, כן. זה איפה שאתה בני הכרתי. נכון, אז נלך על השיר של החולמים. אתה בקשר איתה? תובל, תובל. בוודאי, בוודאי. די, אנחנו חושבים קרובים, כן. היא בהיריון? אין לי מושג. אוקיי. לא עד כדי כך קרובים. טוב, בנות, אתן מוזמנות לחבות את עצמכן או whatever, כן. תודה רבה, תודה רבה, ממש כיף, אין עליך. עכשיו יאנו חברים. אוקיי, החולמים. אני תמיד מספר, תדע לך, אתה לא יודע אבל, ש... החולמים מבחינתי זה אולי הסדרה האהובה עליי שעשיתי. יאו. הסדרה הכי קסומה. וואו. ודווקא כשהיא שודרה, לא כולם התחברו אליה. וואו. וככל שהזמן עובר, כן. אני פוגש כל מיני ילדים וילדות שבאים, והם תמיד הילדים היותר שקטים, היותר עדינים, והם באים בשקט ואומרים, אתה יודע, אני הכי אהבתי החולמים, ואז אני מסתכל עליהם ואומר, כמה. אולי גם אני? שנייה, יכול להיות. רגע חבר'ה, נתחיל שוב. שנייה. רגע. אני אגיד לך, נציע. הכל נראה פתאום שונה מאחורי הדלת עולם אחר שלא דומה תגידי לי גם
אני רוצה להקדיש לכם שיר שנראה לי שהוא מאוד מאוד מתאים לרגע הזה, כי אני חושב שהילדים והנוער של התקופה הזו, של עכשיו, הוכיחו כמה הם אמיצים וחזקים ורגישים ואכפתים, גם כשלפעמים חשבו שהם לא כאלה. ואנחנו, אם יש דבר שמעודד אותנו בתקופה הזו, זה לראות איזה דור צעיר גדל כאן ומה הוא יכול לעשות. אז בשביל כל הדור הזה וכל הילדים האלה, וגם מאמיר פי גוטמן שכתב את השיר הזה וידע את זה לפני כולם, מה שנקרא, בוא נשיר ביחד את הילדים של העתיד. אנחנו דור מהירות האור עצים אל עבר האופן, החוכבים שבשמיים כבר לא רחוקים, פתאום זה היום בן טוב, זה לא נורא שמה שהיה שכחנו, כי המחר זה לא יתאמר, אבל אהבה היא נעה, אהבה
טוב, בוא נעלה עוד מישהו. מי בר? מה זה? מי יהיה בר או ברת המזל? בוא נראה. אני מוכן עם הקורא המפתיע. אוקיי, נעשה עוד ניסיון. נביא הכל לך. נראה למה הכל. חבר'ה, אנחנו רוצים לשמוע אתכם. אנחנו נעלה פה, ננסה להעלות. היי, רגע. יש לנו קצת, לא? אופה. אני רואה. לא עובד. חל אחר, לא. חוזרים למוזיקה. אופה, אוקיי. אוקיי, בוא נראה. זוהר, את פה? ניסיון אחרון. טאם טאם טאם. מה זה? מה אתה שומר לגן? זה סטנדרט קאנטרי כזה? שמישהי בשנות ה-50 הכינה באחד קולות. מה זה? נשמע יפה. נכון? אני יכול לדבר לגיטרה, זה שני עוד מינוטים. בוא נראה עם דניס. דניס, אתה פה? דניס! אופה! דניס! לא רואה אתכם. אתה לא רואה אותם? כן, זה תמיד מתחיל ככה. עדיין לא? לא. מה יהיה? אנחנו רואים אותך. אנחנו אוהבים מה שאנחנו רואים. מאוד. אתה לא רואה אותנו? לא, אבל שיהיה, בסדר. מה נשמע? בסדר. מאיפה אתה מדבר? חריש. מה שלום חריש? בסדר. סקט פה. היו אזעקות? לא. מה זה, אתם המקום היחיד בארץ ש... וואלה, כן. טוב. אולי נקפוץ לקפה. תרתיח מים. יאללה, למה לא? בן כמה אתה? 16. ואיך מעביר את הזמן? הייתי בבית ספר, יש פועל בית ספר. בית ספר פועל? כן. וואו. פתאום בית ספר נהיה מקום שנחמד ללכת אליו, אה? וואלה, לא. אף פעם לא... לא להגזים, אתה אומר, לא להגזים. לא. אז איך אתה מעביר את הימים? משחק בסוני בייקים. מה אתה משחק? פיפה, חדשה, 24. אני אקרא אותך, אם תקשיב טוב, אם היה לנו שם. מה תגזים? אני חיה פיפה, תקשיב, אתה לא יודע על מה אתה מדבר. תגזים, אני יודע. עם מי אתה משחק? מה, מה? עם מי אתה משחק? לבד, מול כל העולם. בקבוצה אתה בוחר.
אה, לא, אני צריך באולטימייט. אה, זה אני לא. גם אני, גם אני. אבל למה אני אצטרק עם בדיקה זה עם ריאל. אני אבחר את ליברפול, אני אקרא אותך. את ליברפול? אני אקרא אותך, אקרא אותך. מה אתה? אני אומר לך. תגזים. אני אומר לך. כמה דבר פסים ברחבה, אתה לא תדע מאיפה זה בא. אני אתן לך את זה בא, זה מספרת ככה משהו יפה. מגניב. תגיד, יש לך אחים, אחיות? שתי אחיות, כן. קטנות? אחת קטנה ואחת גדולה. וכולכם בבית כרגע, כאילו ב... לא, אחותי גרה בחולון עם חבר שלה, שם כן יש הדקות. כן, מפחיד. עד כמה דימה יש הדקה, השאר שואלים אם הכל בסדר. ברור. כן. אבל סך הכל המצב רוח סבבה בחריש? וואלה, כן. יופי, זה חשוב. גם יש שכן. תגיד, יש משהו שהיית כזה רוצה להגיד פה לחבר'ה, או לשאול אותי, או... לא, תשמרו על עצמכם כולם, אנחנו בסוף ננצח, כי בסופו של יום אנחנו ישראל, אנחנו עם חזק, ואנחנו נכנסה לכל החמאס, מילה שלי. מילה של דניס. טוב, דניס, אז זה מחזק אותך. תודה. ביי. ביי. נראה לי שאנחנו נעשה את שיר אחרון. שיר סיום. שיר סיום. הכיף. תודה לכולכם שהייתם איתנו. תודה לניקולודיון שהזמינו אותי. לגיא, ניקולודיון. ואני מסיים עם שיר, שזה שיר שאני כתבתי ברגע מאוד מאוד כואב אישי בחיים שלי, ואני מוצא שהוא מאוד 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 מחזק אותי כשאני שר אותו. ואני מקווה שהוא יחזק גם אתכם. סגרת את הלב והעולם ממשיך בשלו בחוץ אפשר לשמוע עדיין יש חיים בחרת לוותר בחלום נטריס שבוע דקה להסתיר את השמש זה לא בתוך הגוף שלך אבל גם לא בחוץ ואם אתה נשבע תחזיק כל קצת תחזיק כל קצת קצת תחזיק כל קצת נוטש ממחשבה כמו חוזר ממלחמה ואין כאן מנצח יש רק אותך שבוי וזה שכיח כנראה זה רק אתה חשבת שהמקומות החשוכים שמורים לחשים זה לא סוף הסיפור שלך זה רק הבזים נתחיל מהכנה תחזיק עוד קצת קצת תחזיק כל קצת פשוט מבין שאתה לא יודע מה שלא הורג כואב, לא כואב, זה לא נוגע לא לברוח שסורף פשוט מבין שאתה לא יודע מה שלא הורג כואב, לא כואב, זה לא נוגע לא
חברים יקרים, תודה שהייתם איתנו, מקווים שהזמן הזה ביחד הנעים לכם קצת את היום. ממני ומאורן רונן המלך, מורה גיטרה לחיים. המשך יום טוב ושקט, אנחנו חזקים ביחד, וביחד ננצח.